סרטון חדש של מיינקראפט. לג, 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 לג. כולם צריכים לראות את התוכנות שאני משתמש בהן. כל הכבוד. חוץ, אני אחזור לכם. אז כמו שדיברתי, חברים, ראיתי שבזמן האחרון לא הרבה צופים בסרטונים שלי, והחלטתי שאני הולך להשקיע בערוץ וכאלה. אז אני אשחק פה 2 משחקים של סקאי וורס, ואנחנו נתחיל. וכן, התוכן של הערוץ לא יהיה רק התוכן שאני רוצה, הוא יהיה גם התוכן שלכם, ויכול להיות שגם אני אסרב להעלות את התוכן שלכם כי תהיה בעיה, או כי תכננתי משהו אחר, אבל יכול להיות שהתוכן הזה יעלה. מבינים? אז אני רק רוצה להגיד שאני אעלה 2 סרטונים בשבוע, וגם אני אתן את הכתובת IP של השרת הזה ולפלאפון, את הכתובת של השרת הזה בתיאור. אז בואו ניכנס ל2 משחקים של סקאי וורס. אני רוצה להגיד לכם שאני אעלה 2 סרטונים בשבוע בחופש 3. נראה אם זה שזה. נראה לי יותר קרוב לכניסה, יותר ממני. אני אומר, אם הוא ייקח את אם יש פה דיימונד סורד, אני מה זה מת. כן, חביב, אני אעלה לכאן. טוב, 3, 2, 1. לרוץ. אני ראשון. יש. בוא נהרוג אותו מהר. עכשיו אני רגוע. ראיתם ככה עושים את זה. ילדים, תיזהרו, למה אני גרוע בסקאי וורס. זה יהיה רק מזל של מתחילים, ואם יש למישהו חץ בקשת אני מת. כן, שיניתי את השם של הערוץ לקרייזי שיפ. ניקח את הבלוקים, ניקח את זה אם נוכל להכין דיימונד סורד, ואת זה, אם יש חצים, בטח יש חץ בקשת איפשהו. אתם יודעים איפה השיטה הזאתי? אני מה זה אומר לקחת את זה? מישהו עשה לי פעם אחת את השיטה הזאתי, אז כמובן אמרתי למה שאני לא אעשה לו את זה גם. והנה ככה חץ. זה מי שלא יודע, זה מיינקראפט 1.1.9, ככה שאני יכול לעשות את הדברים האלה. אז אני אומר בוא נבנה כבר את הגשר שלנו במקום לדבר. שם יש דיימונד סורד, כפי שאני זוכר. אם אני זוכר בכלל. יש כבר מישהו שם. ראיתי מישהו שם. יאמן להסתכל עליו וזהו. הנה הוא הולך. אני יש לי חץ בקשת, אני מת, אני מה זה מת. אני תגיד שמת. שלא יבוא אותנו. לא, הוא הלך. הוא נוצא זה מהר. נראה לי, אני חושב שיש לנו דיימונד סורד. הם רבים שם נראה לי. יופי. יש חיים מלאים, זאת אומרת שאם מישהו ינסה לחוש עליי, כבר מהקרב הקודם יהיה לו עסק. בוא, יא כלב. הוא לא מסתכל. מה זאת אומרת? הצלחתי, לא הבנתי, מה קרה פה לעזאזל?
מי אלה? טוב. נראה לי שמישהו ניצח. ניצחתי נראה לי. למה היו קצת? אני מכיר את המפה הזאת. יש סיכוי שאני מנצח שוב. חמש. 3. אני בונה אליה קודם כל. יש לי חצי מהמשחק הקודם. איזה נדיר. אני לא אקח אותך, כי יש פה מישהו שמחכה ראשון. ואני אקח אותו. למרות שאני לא רואה אותו כרגע. אז אנחנו נלך לכאן. נלך לכאן. מה זה עומד לקחת את זה? 1, 2, 3. 3 אמרתי. גלמו, יש לי רק 6. זה נשים כאן. עכשיו. משתמש פשוט ידיים. אסטרטגיה חכמה. מתוחכמת. ואיפה שהחצים נשים פה, כי כבר יש לי ביד השנייה. מקווה שלא מסתכלת. מה. אם יש לך את הקשית, אני כל כך מת. אני מזכיר את זה שוב כל פעם. וכן, נורא אותי. יש לך את הקשית? רוצה טים? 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 יופי, טים. יופי. בונה אליך. היא מורד אותי. וואי, פאק. אני חושב משקר. יש לו רק איזה. מה אתה חושב? שתחש עליי? פאק! הוא ניצח! מה? איך? היה לו מוד. נראה לי הוא האקר, על בטוח האקר. טוב, עשינו פה 2 משחקים. עשינו פה את העניין שאני לוזר. אבל היי. רגע, זה איש הזה? זה יפה. זה כלב. טוב, נו. צור. בקיצור, קוראים צור. הסתיים הפרק להיום. יאללה, ביי. טוב שנהנתם.